עיריית הרצליה, מי שהייתה שרת הבריאות בקדנציה האחרונה, מספר 3 ברשימתו של יש עתיד, יעל גרמן, בבקשה. עומדים כאן בגשם כדי לשמוע איזה עתיד יהיה להם במדינת ישראל. בוקר טוב לכל מי שרוצה שאחרי הבחירות יהיה להם יותר טוב במדינה הזו. יש עתיד באה ומדברת אליכם הצעירים, אליכם בני הנוער. יש עתיד במשך שנה ושמונה חודשים דאגה כדי שיהיה לכם יותר טוב. יש עתיד באה וקיצצה את מספר בחינות הבגרות שלכם. ובניגוד לשקרים שאמרו כאן, כן, אנחנו נבטל את הפסיכומטרי למי שיש לו תעודת בגרות טובה. ואנחנו העברנו את השוויון בנטל. על הכל דיברו איתכם. האם דיברו איתכם על השוויון? האם דיברו איתכם על הביטחון החברתי? על הביטחון הבריאותי? אנחנו באים ואומרים קודם כל שוויון. שוויון לנשים, שוויון להומוסקסואלים, שוויון לנכים, שוויון לכל בני האדם, שוויון לכולם. ולכן דאגנו לנשים ודאגנו לנכים ודאגנו לניצולי השואה ונמשיך לדאוג לזקנים ולמסכנים. וכאשר אתם תשתחררו מהצבא אנחנו נדאג שיהיה לכם דיור. אבל יותר מזה, יש עתיד המפלגה היחידה ששמה על סדר היום שלכם את השחיתות הציבורית. לא יהיה ביטחון ולא יהיה שוויון ולא תהיה בריאות ולא תהיה רווחה אם אנחנו לא נמגר את השחיתות הציבורית. יש עתיד היחידה שלא קיבלה כספים, שלא העבירה כספים. חברי יש עתיד היחידים שוויתרו על תוספת משכורת לחברי הכנסת, תוספת שניתנה בניגוד לוועדה ציבורית. אנחנו נוביל בניקיון כפיים את מדינת ישראל. ואם אתם רוצים ביטחון, אז תחשבו רק על דבר אחד. מגילת העצמאות מדברת על מדינה יהודית ודמוקרטית. אנחנו נבטיח שהמדינה הזאת תהיה יהודית ודמוקרטית על ידי הפרדה. שתי מדינות לשני עמים. אחרת לא נהיה יהודים או לא נהיה דמוקרטים. יש עתיד צריכה להיות המפלגה הגדולה ביותר כדי שדברי מגילת העצמאות יתממשו. מדינת ישראל תהיה מושתתת על יסודות החירות והצדק, על השלום, תקיים שוויון זכויות מלא ללא הבדל דת, מין וגזע. יש עתיד זה העתיד של המדינה שלנו.